התחלנו. אני מתקבלת להדליק משואה הזו לכבודם של הזוג חנוך וסמדר מר מורשטיין. שהולכים לעשות שבת. איפה? בפארק ברייס. זה לא פארק. אז מה זה? שמורה. שמורת ברייס. באוהל. רגע, באוהל, אני מציין להם את האוהל. זה את חג המולד שלנו. זה האוהל המגניב שלנו. חזרה אלייך. ובזמן שאתם בני ישראל יושבים במושבותיכם בביתכם, חם לכם, נעים לכם, קופאים כמעט למוות. ולתפארת מדינת ישראל. שבת. שבת שלום. רגע, תתקדמי אותי גם שבת שלום. תסתכלי עליו על הזה. שבת שלום, תסתכלי על מה זה מצלם. שבת שלום. מי שרוצה לעשות גם הבדלה אפשר. הנה, טוב להתראות.